דברים שמוציאים אותי מהכלים. אנשים ששמחים כשיש פיגוע בארצות הברית או באירופה, כי אז הם מבינים את מה שאנחנו עוברים. ואני אתעלם מהאבסורד הנטוע בעצם המחשבה על שמחה מפיגוע. את זה אני אשמור לפעם אחרת. אני אצטרך הרבה יותר מכמה דקות של שירה מדוברת. ואתעלם מאמירות מה הם נלחצים? אנחנו כבר מזמן רגילים לפיצוצים. אולי אם יהיו להם קצת יותר פיגועים, יהיה להם קל יותר בפעמים הבאות. אולי במקום להחרים אותנו כל היום, יבואו לכאן. להשתלמויות. אני כן אתעכב על הרעיון מעורר החמה שבשביל לפתח אמפתיה צריך לטעום את טעמה של מסכת האימה, לגלגל אותה על הלשון ובקצות האצבעות שתבוא לבקר בכבודה ובעצמה. המחשבה שרק כך אפשר להגיע להבנה, להזדהות, להפנמה. אני כן אתעכב על הגבול, על הקו הדמיוני של עיקרון המוסר, על המקום שבו הוא עובר בין אסור למותר. מה עוד נאחל לאותם אנשים? חסרי שמות, חסרי פנים, לקולקטיב המערבי שהם, להם, לגוש חסר קווי המתאר. מה עוד הם לא מבינים מרשימת הדברים שאנחנו שכחנו כבר? אולי 40 שנה במדבר? אולי שומר בכניסה לכל קניון, מסעדה, לכל שוק, לכל בר? אני כן אתעכב על העובדה שגם אז הם לא יבינו. הרי איך אפשר להבין? אתם מבינים? אני מבינה? וזה לא שלא ניסיתי, אלא ששנה אחר שנה מתנגנות לי בראש מיליון גרסאות של אותה מנגינה, והיא מזמן כבר לא נוגעת. היא לא נותר אף עצב חשוף שהיא לא סיממה. ואולי זה האפקט הנרקוטי של הריטואל הקבוע והעלייה של סף הגירוי מפיגוע לפיגוע שגורמים לנו להישאר אדישים, לא להזדעזע, לא לפחד, לטפח בתוכנו את אשליית הצדק. ועדיין, אינני יכולה שלא להזדעק אל מול שמחה לעד, שמחה מפיגוע, כמו לחיצה על ההדק.